לחלצן, נכון? טוב. זה היה טוב. זכות. זכות גדולה. זכרתי ששבוע שעבר, שבוע טוב. שלום עליך אחי. תודה רבה. שבוע שעבר מישהו ביקשה שנשאיר כל כולי אור, ולא הספקנו. כן, צריך להחזיר. Thank you.
בדמי בנפשך בת המלך מי יבקשך ביניים דפנים על אצלי נפצע מי לא שומעים, הנה תמיד אני ככה בהקדשות מדבר לעצמי. אנחנו מקדישים את הלימוד לעילוי נשמת סוניה בת גרשון חיה בת שרה רענן בן אל נוח אלי נוח זה רפואה של מרים בת שרה שמואל בן אסתר עידן בן עמול היה חנית בת ענת זה מה שרציתי ככה לגעת הערב נקודה שהיא
נקודה שהיא חזקה, שהיא הולכת איתנו, הולכת איתי, ואני אשמח לשתף אתכם, שזה בעצם נקרא לבת האש. לא שומעים? תודה, זה צדיקה, כל הכבוד. יש פה כזה. פה אפשר, כן. עוד יפה זה עוזר. זה יותר חלש. זה פחות, ככה. כן, סתם אני כזה. בום. אוקיי, זה היה חזק מדי. זה זה. זה כנראה כפתור. הנה, זה נראה לי מידת האמצע, נכון? כן, מצוין, תודה. פלא גדול. קטע שידעתי שאני בעל מהצליל שיצא. תענוג. אז מה שרציתי שניגע, זה נקודה של, נקראת לבת אש. לבא, לבת אש. ולבת האש הזאת זה כוח עצום מאוד, שהוא נמצא בתוך כל אחד ואחת מאיתנו. והוא כל כך נסתר שאני יכול לא לדעת ממנו בכלל, ואני יכול שהתפקוד שלי לא יהיה קשור אליו כלל. או שזה יכול ממש הכוח הזה, כשאני בעצם לא יודע לפגוש אותו נכון, אז הוא יכול גם לפגוע בי, להיות כוח פוגעני, או לפגוע באנשים שסביבי, שלידי. כשאני זוכה בעצם לגעת בלבת האש שנמצאת בתוכי, אז אני יכול לזכות בעצם שהעוצמה הזאת, הכוח הזה, הוא גם ינחה אותי וגם יפרה לי את הדרך, יגלה לי את הדרך. זו תפילה מאוד מאוד גדולה. לבת האש היא מתגלה בתוכנו בעוצמות חיים, כשפעם בכמה זמן פתאום יוצא דרכי עוצמת חיים או רצון מאוד מאוד ברור, מאוד מאוד נוכח. אז מתגלה לבת האש, וזה דבר, זה דבר מאוד מאוד שיכול להיות נסתר ויכול להיות שמור. זה צדיקים. המעבר לא קל. שלום עליכם, זה צדיקים. ערב טוב, שמה, טוב לראות אותך. אז הלבת אש היא כוח מאוד מאוד חזק, שכשנגעתי בו בצורה לא מודעת, או פגשתי אותו בצורה לא מודעת, אני יכול למצוא את עצמי נפגע ממנו, וסוגר את המקום הזה. שלום עליכם. שלום עליכם. אני יכול לגלות שיש בתוכי רצון. רצון זה דבר מדהים, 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 מדהים. שלום עליכם. שלום עליכם. איזה צדיקים. יש פה עוד שטח אם אתם רוצים. אפשר לבנות פה איזה שיקון. שלום עליכם. יש פה איזה מרחב, מי שמעיז. אז
דיברנו על הבת האש. ויראה אליו מלאך השם בלבת האש מתוך הסנה. ככה הקדוש ברוך הוא מתגלה, הוא מתגלה למשה רבנו ככה, והוא מתגלה לכל אחד ואחת מאיתנו. הגילוי העמוק הזה שהקדוש ברוך הוא מתגלה, הוא נקרא לבת אש. בזוהר הוא מביא שלבת אש זה לב ובת, זה עומק הלב, וזה יקר לי כמו הדבר הכי יקר בעולם. כשאני חושב על נקודת הדברים שאני רוצה, כשאני רחוק מהרצונות שלי, אני ממשיך לחיות, אבל בעצם אני כבר לא באמת חי. אני מוצא את עצמי רחוק מחיים, אבל חי. אני מתפקד, אני פועל, אני עובד, אני לומד, אני אפילו חברותי, אבל אני לא ממש זורם דרכי זרימה של חיים. הזרימה הזאת של החיים, העולם יכול לפספס את זה שאני לא נמצא על זה, שאני לא על זה. אפשר לא לעלות על זה. אפשר לא לתפוס אותי כשלא עוברת דרכי הזרמת חיים. אף אחד לא יגלה את זה. זאת אומרת, מי שאוהב אותי יגלה את זה. מי שבאמת מצליח לראות, הוא יגלה את זה. אבל אלה שאני בעצם המערך תפקידים שלי איתם, הוא מערכת של להעביר כרטיס, של בעצם להיות נוכח בגוף, הם לא בהכרח ישימו לב שאני יכול להעביר תקופות מאוד מאוד ארוכות בלי להיות אדם חי. בעצם הכוח של החיים ועומק החיים שנקרא לבת אש הוא עוצמה כל כך גדולה, שכשנוגעים בה ממש ממש, זה נקרא מהות שנקראת נבואה. בן אדם כשהוא ממש נחשף ללבת האש, ככל שהוא יותר חשוף ללבת האש שלו, אז הוא יותר, יש לו יותר בחינה של נביא, כמו שנאמר במשה רבנו, ויראה אליו מלאך השם ולבת האש מתוך הסנה. ככל שאני מתרחק מלבת האש שנמצאת בתוכי, מהרצונות העמוקים ששרויים בתוכי, אז אני מתפקד, אני חי, אני בעצם נכנס אפילו להגדרה הנוראית שנקראת נורמה, או אפילו נורמטיבי. שלום עליכם, זכות. יש פה מקום. טוב, אני חושב שיש פה הרבה מקום, בכל מקרה. וככל שאני מתרחק יותר, אז בעצם נוצר בור שאמור להתמלא במה שהיה אמור להזין אותי, שזה לבת האש הזאת, שהיא הייתה אמורה בעצם לתת לי את כוח הפעולה. כשאני מתנתק משם, אז מה שנותן לי את כוח הפעולה זה הכרח החיים. זאת אומרת, אם יש לי בקוטב אחד את המקום שנקרא רצון, אז בקוטב השני רצון וחיים בצד אחד, אז בצד השני נמצא לו המקום שנקרא אני רוצה להיות בסדר. זאת אומרת, אני רוצה להיות עם וי במערכת הלימודים שאני לומד, במערכת העבודה שאני עובד, במערכת היחסים שאני נמצא. אני רוצה להיות פשוט, סך הכל רוצה להיות בסדר, זה הכל. זאת אומרת, זה כל מה שאני רוצה. מה הבן אדם רוצה? להיות בסדר. לא להפריע לאף אחד, וגם שלא יפריעו לי, ולחזור הביתה בשלום, מה שנקרא.
אבל המערכת הזאת בעצם היא לא מספיק מזינה את העניין. אני יכול גם לחפש זוגיות מתוך מקום שאין בו לבת אש. ואז אני נכנס למערכת של מה בסדר ומה לא, מה לא בסדר בבני אדם. לבת האש היא לא כל כך מסתכלת ככה על אנשים, אם הם בסדר או לא בסדר. היא יוצאת מההגדרות האלה של בסדר ולא בסדר, ונכנסת למין מערך שלם, שלום עליכם, זכות. למערך שלם של הגדרת זהות חדשה לגמרי. באמת, אני אנסה יותר לדייק מה זה נקרא לבת האש, כי זה באמת נקודה מאוד מאוד עמוקה, וברגעים שאני זוכה כן שהיא תתגלה אליי, כן לגלות את העוצמה הזאת, אז אני מקבל גם הנחיה יותר ברורה, ואני מאוד מאוד מבקש שהחיים שלי הם יהיו מונחים על פי לבת האש. שומרני כאישון בתיים. עדנו את זה בזוהר שהוא מביא, שלעין יש שלושה גוונים חיצוניים, ויש את הנקודה הפנימית של העין שהיא פשוט נקראת אישון, היא נקראת בת עין, השחור שבעין. שומרני כאישון בתיים. תקווה שהאיבר השמור ביותר בגוף של האדם זה האישון הזה. אנחנו מבקשים מהקדוש ברוך הוא שישמור עלינו כמו שאני שומר על האישון שלי. וואי, זה צדיקים. זכות, זוג קדישה. יש לכם פה מקום. בתוך הלב שלי, לא? בטוח שיש פה כמה אנשים שישמחו שתשבו להם על הברכיים. בטוח. שומרני כאישון בתיים. האיבר הכי שמור בגוף שלנו זה האישון. האישון, אם מישהו יתקרב אליו, אז הידיים שלי ישמרו מכל משמר שהוא להגן, והאפפיים שלי מיד יעצמו, ואני לא אתן לשום דבר לפגוע שם, כי זה איבר נורא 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 רגיש. הוא נותן איזה נקודה אחרת. בזוהר מובא ש יש ראייה דרך הגוונים של העין, ויש ראייה מתוך האישון בתיים. שלושת הגוונים הם כללות המידות שלי. בעצם איך שאני נחשפתי לעולם, איך שאני מודד את החיים. איך שאני מודד את החיים זה איך שאני רואה אותם. הרי באמת אני רואה את החיים באיך שאני, מה שאני חושב עליהם זה בדיוק מה שאני נמצא שם. אם תהיה לי פתאום סוברו אדומה לצורך העניין, אז פתאום אני רואה שיש מלא מכוניות של סוברו אדומה מסתובבות להם. סתם הבאתי את זה כדוגמה, כי זה הרכב הראשון שזכיתי שהיה לנו. והגוונים של העין הם בעצם מרמזים על איך שאני מודד את החיים, זה מה שאני פוגש ביום יום. אני בעצם פוגש כל היום, כל יום, מהבוקר עד הערב, אני עסוק בלראות בכל מיני צורות, להיות בתוך עצמי. אני בעצם חושב מחשבות על העולם, והעולם אומר לי מהבוקר עד הערב, אתה צודק. אתה באמת צודק. בוא'נה, העולם מלא באנשים טובים. אתה צודק. מלא באנשים טובים. בוא'נה, העולם מלא באנשים לא טובים. אתה צודק. העולם מלא באנשים לא טובים. לא סתם אני חשדתי. נכון, לא סתם חשדת. אתה צודק. בעצם רוב היום העולם אומר לי כמה אני צודק. פלא גדול. ואז אם מישהו אומר לי אתה טועה, אני אומר לעצמי הוא טועה. אני הולך לחבר טוב, החבר הזה אומר בוא נה הוא טועה, אתה צודק. אני אומר לו נכון, גם אתה צודק, איזה מזל שהוא טועה. הגוונים בעצם מחזקים לי כל הזמן את
את הציור שאני מצייר על החיים, ומחזקים את זה יותר ויותר. אבל האישון בת עין הוא לא משקר. פלא גדול. שומרני כי אישון בת עין. האמת שלי זה הדבר הכי שמור בעולם. פלא גדול. פלא גדול. אף אחד לא יגע בה. גם אני לא אגע בה כשאני משקר. פלא גדול. היא תהיה שמורה גם ממני כשאני משקר. לפעמים כדי להיחשף לאישון בת עין, אני צריך לעצום את העיניים. רגע אחד, להבין שהגוונים שאני צובע בהם את החיים, הם גווני הישרדות והם גוונים פגועים, והם לא מאפשרים לי בעצם להיפגש. יש פעם בכמה זמן רגעים מכוננים, שהבת עין בעצם מגלה לי את המראה, ואני מסכים לראות דרך האישון, דרך בת העין. וירא אליו השם ולבת אש. הוא אומר בזוהר לב ובת. הבת זה בת עין. והלב זה עומק הלב. בגלל שבעצם ברגע שאני מגיע עם כנות ועם אמת, אז הקדוש ברוך הוא מתגלה אליי, אפילו מתוך המקום הכי יבש בעולם, מתוך הסנה. והוא מגלה לי שיש אש בעולם, שיש רצונות בעולם, שיש כוחות בעולם. כשוויתרתי על לבת האש שלי, אז אני יכול למצוא את עצמי בעצם בוחר בחירות שהן מפגישות אותי עם השיממון של עצמי. אני לא ממש רוצה שום דבר. אני עושה דברים כדי להיות בסדר. אני פוגש את הבן אדם הזה כי אני חייב לפגוש אותו עכשיו. כי אם לא, אז הוא יגיד לי שאני לא בסדר. ואני הולך לעבודה הזאת כדי להיות בן אדם בסדר, כדי שלא יגידו לי שאני לא בסדר אחרי זה. ובעצם אני מוצא את עצמי שרוב הפעילות שלי ביום יום, או חלק גדול מהפעילות שלי ביום יום, היא מונעת מהלא בסדר. פלא גדול. שלום עליכם. שלום עליכם. אתם יכולים להיכנס אם אתם רוצים, איך שאתם מרגישים. איך שנח לכם. פלא גדול. שומרני כי אישון בת עין. תשמור עליי כנה, תשמור עליי אמיתי, כמו שהאישון בת עין שלי הוא שומר על עצמו, ששום דבר לא יערבב אותו. הגוונים שלי מתערבבים הרבה פעמים, אבל האמת שלי, האמת שאני אפילו לפעמים לא מעיז לדעת אותה, היא לא מתערבבת, וזאת היא הלבת אש. כשאני מחובר לנקודת האמת הזאת, היא חשוף אמיתי, פתאום מתגלים להם רצונות, פתאום מתגלים להם כוחות, עוצמות חיים, לבה של אש. פלא גדול. אני מוצא את עצמי גדל בתודעה שרצון זה לא תמיד דבר טוב. רצון מתיישב לי בתפיסה שלי כאגואיסטיות, כלא לראות את האחר. ומאמנים אותי מגיל קטן בעצם לשלוט על הרצון הזה, או יותר נכון לפחד מהרצון שלי. רצון, מגלים לי אנשי החינוך, או אנשי החינוך הקדום, או אנשי החינוך לא יודע, לא, מסכנים, נפלתי עליהם, אקדמיים. זה יכול להיות אנשים טובים שפגשתי באמצע הדרך, זה יכול להיות ההורים שלי עם כוונה טובה, זה יכול להיות המחנכים שלי. אנשים שמבועלים מלבת האש שלי, הם יגלו לי, שמע, רצון זה דבר מסוכן. אם תרצה, אתה יכול להיות בן אדם לא מוסרי, אתה יכול להיות בן אדם מושחת. התפיסה הזאת היא בעצם שמה לי את הרצון ואת לבת האש בצד אחד של החיים, ואת הטוב שלי בצד אחר של החיים. היא אומרת לי, אם אתה רוצה להיות בן אדם טוב, אתה צריך להיות בלי לבת אש, בלי רצון. כי רצון זה דבר פוגעני. זה יפגע בעצמך, זה יפגע בסובבים. אתה לא תתמיד בשום עבודה, כמו רק תלך עם הרצון שלך.
ולך תדע כמה וכמה אנשים ייפגעו מזה שאתה אותנטי. לך תדע, זה בלי סוף. פרק גדול. יש בקשה עמוקה פנימית לשנות את התפיסה שלי על רצון, ולהאמין שאני בתוכי טוב, שאם אני אגלה את הרצונות שלי, הרצונות הם לא ירסו לי את החיים, הם לא ירסו לבן אדם שלידי את החיים, לאחר את החיים. זה יגלה טוב שאני עוד לא מכיר. רצון מפחיד ולבת אש מפחידה, זה רצון שאני, או שאני חונק אותו או שאני מקיים אותו. בשני המקרים זה אומר שאני מפחד מהרצונות של עצמי. יש לי רצון ואני מקיים אותו, זה אומר שאני, זה ביטוי לפחד מהרצון של עצמי. אני מתאבד עליו, אני לא באמת בשיח איתו. אבל אם אני מצליח בעצם להיות בלבת אש הזאת, בתהליך, בהקשבה, בשאייה, אז הרצון הזה בעצם הוא עובר דרך, הוא עובר מסע. בבקשה עמוקה שהרצון שלנו יעבור מסע אמיתי. ללמוד להקשיב לו, לשמוע אותו, לגלות אותו קודם כל לעצמי, להיות שם בכנות שמסכימה לגלות את הרצון שלי לעצמי. היי דוד חי. חמוד. חדור מוטיבציה למשהו. ברגע שאני מעיז לקחת את ה... להיות שם, אני נקרא גיבור. איזהו גיבור? הכובש את יצרו. יש לי מציאות שאני מבטל את היצר שלי, מבטל את הרצון שלי, מבטל את לבת האש שלי, ויש לי מציאות שאני מקיים את לבת האש שלי, מקיים את הרצונות שלי, ויש לי מציאות, שלום עליכם, שאני כובש אותם. כובש אותם זה בעצם עובר איתם תהליך עמוק של כבישה, של שהייה. שלום עליכם. וזהו גיבור השוהה עם יצרו. זאת אומרת, אני מסכים להיות שם בשהייה, בלמידה, בהתבוננות. אני לא נבהל מהרצונות שעולים. שלום עליכם. שלום. הכוח הזה הוא נקרא כוח של עוצמה מאוד מאוד גדולה. שלום עליכם. כשאני נפרד מלבת האש שלי, כשהחלטתי להיפרד מלבת האש שלי, אני יכול לזהות באיזה גיל זה קרה, אם אני אזכר. הגיל שקיבלתי נזיפה, כשגיליתי את לבת האש שלי. פלא גדול. ילד מגלה את לבת האש שלו פעם ראשונה, והוא מוצא גוש של אש, ומיד הוא חוטף גערה, או איזה אמירה כזאת מצננת, או איזה דיבור. תגיד לי, אתה, מה קרה לך? אתה נורמלי? שים את זה בתוך הכיס בחזרה. אבא, תראה מה מצאתי. שים את זה בכיס, מה אתה? זה לא טוב. שאף אחד לא יגלה שיש לך לבת אש. אני מסתיר את לבת האש הזאת שגיליתי, ואני קיבלתי איזה חקיקה בתוכי, שהאש הזאת יכולה לפגוע באחר, יכולה לפגוע בעצמי, יכולה לפגוע בסובבים אותי. זו תפילה מאוד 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 עמוקה, לגלות את לבת האש מחדש, לגלות את האישון בתיים, את הנקודות חסדים האלה, שאני מצליח לראות בתוכי, מצליח לראות דרכם. בחנוכה אנחנו מדליקים נרות. אחד מהטעמים של הדלקת הנר היא להסכים להיחשף בחזרה ללבת האש שנמצאת בתוכי. זה פלא גדול. אני מסכים להתחבר בחזרה ליסוד האש המבורך ששורה בתוכי, שנמצא בתוכי, ששרוי בי. אתה יכולה להיכנס אם את רוצה, כמובן, אשמח. ששרוי בי, בגלל שהכוח, העוצמה הזאת ששורה בי, אני מוכן לא לפחד ממנה. עושים לנו תרגילים
הדרגתיים. בלילה הראשון אני מדליק נר אחד, בלילה השני אני מדליק שתי נרות, בלילה השלישי שלושה נרות. כל פעם אני מוסיף עוד ועוד ועוד נקודות של הבת אש. זה פלא גדול. בלילה הראשון אני מברך שהחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה, כי אני מבין שעד עכשיו לא הייתי חי באמת, ועכשיו אני מוכן להיות בן אדם חי. אני מדליק את האש הזאת ואני אומר, האש הזאת נמצאת בתוכי. פלא גדול. מובא שמצוות ברית מילה זה הסרת האורלה. יש שלוש אורלות מרכזיות שנמצאות במרכז הגוף. בגוף יש בעצם שלושה קווים, ככה מובא בזוהר. קו מרכזי הוא מתחיל מקודקוד הראש ועד הקרקע, דרך עמוד השדרה ואיברי הפריאה והרבייה. האורלה הראשונה נמצאת בסביב הפה, שנקראת ערל שפתיים. האורלה השנייה נמצאת על הלב, שנקרא אורלת הלב. והאורלה השלישית היא על האיבר הפריאה והרבייה, שנקראת אורלת המאור. לשון אור, אורלה, יש לה אור, מה שנקרא. שרת האורלה, מה? מה? יש גם הרי לאוזניים, נכון. זה נכון. תפסת אותי. יש הרי לאוזניים, אני לא שמעתי. גם לנשים יש אורלה. כנראה שיש להם אורלת הלב ואורלת השפתיים. כנראה שהאורלה השלישית הם זכו. יכול להיות שבגלל זה הם ברכות שעשה לי כרצונו. יכול להיות שזה הסיבה. שזה... אבל כמובן שזה בכלל, כשאנחנו מדברים על גברים ונשים, אז אנחנו מדברים באופן מאוד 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 מכליל. יש תמיד גברים שהריפוי שלהם הוא יותר קטן, יש נשים שהריפוי שלהם יותר גדול, ולהפך. כל אחד עם הנקודה שלו. אחד מהטעמים בעצם להסרת האורלה, זה מקום שאנחנו מעיזים להסיר את האורלה, זה התעמתות עם הטבע. אנחנו הרי נולדנו, אנחנו הגברים, נולדנו עם אורלה. זה טבעי, זה דבר מאוד מאוד טבעי. כשבן אדם מסיר את האורלה, יש לו עימות מסוים עם הטבעיות. בעצם הטבעיות היא מדהימה. מדהימה, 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 אבל יש בה משהו לא מתוקן. עולם הטבע אומר לי, שהדבר הכי חזק שאני יכול לעשות בעולם זה לשרוד. ואם אני אצליח לשרוד את הסיטואציה הזאת, יצאתי מבחינתו אחלה. העולם שתחת עולם הטבע אומר לי שהדבר הכי חזק בעולם זה אמון. אמון. אם הצלחתי ליצור מערכת יחסים של אמון, זה יצא, אז הצלחתי. אז זה. זה נקרא ברית. פלא גדול. פלא גדול. בעצם כוח האמון אומר לי שהדבר הכי חשוב בעולם זה לא לשרוד, זה להאמין. להאמין זה לא רק בבורא, להאמין זה בחיים, בבן אדם שנמצא לידי. באישה שאני חי איתה, בילדים שאני חי איתם. בעצם תודעת אמון היא גם אומרת שאני אפילו מאמין עד כדי כך, אני אפילו מאמין בעצמי עד כדי כך. פלא גדול. אני כל כך מאמין בעצמי שאני מאמין שאם אני אצליח לגלות את לבת האש שנמצאת בתוכי, היא תביא טוב לא רק לי אלא לכל הסביבה שלי, היא תביא טוב לכל העולם, היא תביא רפואה לכל העולם. זה אמון, זה נקרא ברית.
הרגע שאני בעצם מסכים למול את עורלת הלב שלי, שבעצם היא מדברת על הרגשות שלי, שאני אומר אני לא רוצה להתרגש מהישרדות כמו שאני רוצה להתרגש מאמון. אני רוצה שמה שירגש אותי בעולם זה אמון. כשאני מגיע למסקנה הזאת, אז באותו רגע זכיתי ונימול אצלי עורלת הלב. ברגע שאני מסכים לדבר כנות, אז אני אומר, אני לא רוצה רק לדבר את מה שיגרום לי לשרוד, אני רוצה לדבר כנה. באותו רגע הוא שר מעליי עורלת השפתיים. כשמשה רבנו מתגלה אליו הקדוש ברוך הוא בלבת האש, הוא אומר לו ואנוכי ערל שפתיים. בעצם מרגיש את המקום שהוא צריך לעבור כדי לגלות את הדיבור העמוק יותר, הפנימי יותר, הכנה יותר, האמיתי יותר. יש רגעים מכוננים שבהם אני מסכים להיות, לעשות ברית עם העולם, להיות בברית עם החיים. המילה בראשית, אותיות ברית, אש. אני עושה ברית עם האש ששרויה בתוכי. פלא גדול, פלא גדול. יש אש בתוכי, ויש לי מסע לעבור ברית עם האש הזאת. אין בן אדם שאין בתוכו אש. גם בן אדם שהוא יסוד רוח, גם בן אדם שהוא יסוד מים, גם בן אדם שהוא יסוד אפר, בכל אחד ואחת מאיתנו יש אש פנימית שנקראת לבת אש, שמלאה בלב, ויש לי עניין לעשות את הברית, לעשות את השלום. כי רוב רובנו, ואני יכול רק על עצמי לספר לדעתי, מפחדים מהאש שניצאת בתוכם. אני יכול להגיד, אני נמצא פה כבר כמה שנים על כדור הארץ, ואני לא בדיוק יודע מה אני רוצה. ואז כשאני כנה עם עצמי, אני אומר, אני לא באמת יודע מה אני רוצה, או שאני מפחד לרצות. זה משהו אחר. האם הסכמתי לעשות ברית עם האש הזאת שנמצאת בתוכי, או שעוד לא הסכמתי, או שאני עדיין מאמין שברגע שהיא תתגלה, אז אני אהיה שלוח רסן, חיה רעה, איזה טיפוס לא סימפטי, זוועת עולמים, מבוקש במשטרה, מבויש בפייסבוק, וכן הלאה. הכוח הזה בעצם שאני מזכיר לעשות ברית עם האש שנמצאת בתוכי, זה בעצם מה שמתחבא במעטה הפנימי של העולם, של החיים. יש לנו בעצם שתי עטיפות. העטיפה החיצונית היא אומרת לי תשרוד, תשרוד, והעטיפה הפנימית אומרת תאמין, תאמין. זאת אומרת, תאמין אמיתי, תהיה באמון אמיתי, ובבסיס תאמין בעוצמה שיש בתוכך, בעוצמה שיש בתוכך. איך אני מגלה את האש הזאת? איך אני מגלה את האש הזאת? אני מגלה את האש הזאת כשאני מסיר את ההתנגדות אליה. מובא בזוהר שגם לדוד המלך היה התגלות שנקראת ויראה אליו מלאך השם בלבת אש. גם לדוד היה בעצם את הגילוי הזה שנקרא לבת אש, עוצמת האש. וזה קרה לו כשהוא הסכים להתחבר לעני המוכחה שלו, שלום עליכם. כשהוא הסכים להתחבר לעני המוכחה שלו, ככה מובא בזוהר על הפרשה, שכשדוד המלך הגיע לאחיש מלך גת, הוא הגיע, הוא בעצם ברח משאול, והוא הגיע לאחד המלכים באזור, ואז הוא קלט שהוא הגיע לבן אדם הלא נכון, הולכים להרוג אותו. אז הוא התחיל, הוא אמר איך אני יוצא מזה, והוא התחיל להתהולל. כתוב שהוא התחיל להתהולל, שלום עליכם, התחיל להתנהג בצורה מאוד מאוד מוזרה, להזיל על עצמו ריר, להתנהג בצורה שטותית. במדרש כתוב שכשהוא
שפעם אחת דוד המלך שאל את אלוהים, אמר לו, שמע אלוהים, בראת כל כך הרבה מידות מדהימות, יש מידה אחת שמה זה מעצבנת אותי? אנשים שמתנהגים בצורה שטותית, זה מעצבן אותי. זה מעצבן אותי. בזוהר הוא מפרש שדוד המלך קינה באנשים שמתעסקים, שמתנהגים בצורה שטותית. כן. שתי הגרסאות האלה בעצם, שתיהם בדיוק ביטוי לאותו דבר. אני יכול לקנא באיזה תכונה של מישהו אחר, ואני יכול להתנגד בצורה בלתי נסבלת לתכונה של מישהו אחר. שניהם באים לגלות לי אותו דבר. מי אני? מי אני? אמר לו אלוהים לדוד, הקדוש ברוך הוא אמר לו לדוד, שמע, יבוא יום ואתה תחשף לתכונה שנקראת עוללות, שנקראת בעצם שטות, וכשאתה תסכים להיחשף לתכונה שנקראת שטות, אני אסכים להתגלות אליך. פלא גדול, פלא גדול. אז מובא שברגע שדוד המלך הסכים להתנהג בצורה שטותית, אלוהים נגלה אליו. פלא גדול, איזה מתנה. ברגע שאני בעצם מסכים לגלות את האני המוכחש שלי, את מה שאני כל כך מפחד ממנו, את מה שאני כל כך לא מסכים לגלות, זה הרגע שהבורא משרה את האש שלו בעצם בגילוי גדול. זה הרגע שבעצם הרצונות שלי מתגלים בצורה ברורה, שהנקודה הזאת שמלווה אותי פתאום היא מתגלה שם בצורה נורא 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 בהירה. כשאני פוגש את הספקות, את הפחדים, את החרדות בחיים שלי, אז אני יודע שמאחורי כל ספק וחרדה ובהייה ותהייה, מתגלה לה לבת אש שעוד לא העזתי לגלות, שעוד לא עשיתי את הברית. ויש בקשה עמוקה, עמוקה מאוד. להחזיר את הברית הזאת ולהסכים להיחשף לעוצמה שנמצאת בתוכי. ככל שאני מסכים להיות בן אדם יותר רוצה, אז אני נהיה בן אדם יותר חי. זה לא גורם לי בעצם לא לראות את האחר או לפגוע באחר. אני לומד להשתמש באש הזאת בצורה שהיא הופכת להיות אש משמחת, אש בונה. איך אני מקבל את האש הזאת? אני יכול לקבל אותה תוך כדי למידה, אני יכול לקבל אותה תוך כדי הסרת ההתנגדות שלי. אני מפסיק, אני מזהה ששם יש לי אש, אני מזהה אותה דרך המקומות שאני נורא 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 מתנגד אליהם. אנשים שמעלים לי את העצבים, ואני רואה פתאום בן אדם שהוא עושה מה בראש שלו, ואני אומר, כנראה גם אני רוצה לעשות מה בראש שלי, ולכן הבן אדם הזה כל כך מעצבן אותי. יש לו בעצם מתנה לתת לי לבן אדם הזה, יש לו איזה נקודת אש, יש לו לבת אש להעניק לי. אז המסע שלי הראשון הוא להסכים להסיר את ההתנגדות שלי לאותו בן אדם. עוד דרך שאנחנו מצליחים לקבל לבת אש היא כשאנחנו עוברים איזשהו תהליך של מסע שבו אנחנו רואים קצה של מישהו, מוות, לידה, מקום שהוא בעצם קיומי, מקום שהוא כבר לא, שהוא בעצם לא צוחק, מקום שהוא בעצם מגלה לי איזה נקודה שהיא במעבר של החיים, במעבר שאומר אני רוצה להיות בסדר. המקום הזה הוא מאפשר לי להיחשף למשהו שמתחבא בתוכי, ואני אומר לעצמי, אני לא רוצה לפחד יותר ממך יותר אש, אני רוצה להכיר אותך, אני רוצה לשמוע אותך, אני רוצה לדעת מה הכנות. יש סיפור על המגיד, אשתי סיפרה לי אותו, כמובן, על המגיד מקוז'ניץ, רבי ישראל מקוז'ניץ. סיפורון, זה עוד לא הסיפור שרציתי לספר לכם. זה הסיפור מקדים לסיפור. פעם אחת בא אליו איזה צדיק אחד, שהיה צם משבת לשבת, ולא
לא צום עיצים, אלא צום ממש. ממש צם. זאת אומרת, לא אוכל ולא שותה, ורק בשבת הוא אוכל. ניגש למגיד מקוז'ניץ, התחיל לדבר איתו ככה בגב כנוע ובמבט שפל. והמגיד מקוז'ניץ, כרגלם של הסיפורי חסידים, נפל עליו. אמר לו, שמע, אני אגיד לך משהו. אם היית אוכל כל השבוע ואומר לאנשים שאתה צם, היה יותר טוב. אומר לו, מה? למה? אמר לו המגיד מקוז'ניץ, כי אז היית רק עובד על אחרים. היום אתה עובד רק על עצמך. וואו, זה עמוק. זה לא פשוט. זה לא פשוט. אתה משקיע בעבודה מטורפת שהיא בכלל לא העבודה שאתה אמור לעבוד בה. לפעמים אני מגלה שבעצם העבודה שאני עוסק בה היא מרחיקה אותי מנקודת האש. אני מוסיף על עצמי עוד איזה עבודה מסוימת או עוד איזה הכבדה מסוימת, והיא יותר מרחיקה אותי ממי שאני. אבל רגע אחד של כנות מחזיר אותי לאישון, מחזיר את האישון שלי להיות מחודד, להיות מדויק, ומחזיר אותי לבקשה לעשות ברית עם האש הפנימית שנמצאת בתוכי. האש הזאת היא מבקשת בעצם שטח של כנות, כנות אישית עם עצמי, כנות עם האנשים שסביבי, כנות עם החיים, להדליק עוד נר ועוד נר ועוד נר, עד שאני מגיע לשמונה נרות שבעצם מרמזים על נס. שנס זה כשאני מצליח ליצור מערכת של אמון בעולם הזה. זה נס. זה פלא גדול. זה בעצם כשאני אומר, אני מאמין. אני מאמין בך. אני מאמין בך. אני מאמין בעצמי. זה פלא גדול. שזה מעשה שאותו רציתי לספר לכם על החוזה מלובלין. פעם אחת בא אליו איזה צדיק אחד, והייתה חתונה גדולה, היו שם הרבה מאוד אנשים, וארגנו אולם גדול מאוד, בית גדול מאוד שהיה שם לחוזה מלובלין, אבל הוא בכלל לא היה בבית הזה, הוא ישב באיזה חדר קטן והתמקד בעיקר. היה עסוק בלהתמקד. סיפר הצדיק הזה שהם ישבו בעצם באיזשהו שלב, יצאו כולם, היו שם כמה מאות אנשים, ובקצה שלהם גם היה הצדיק הזה, והחוזה מלובלין בקצה האחר יושב ליד שולחן. יושב ליד שולחן ומארגן לעצמו מקטרת. כולם ככה בשקט מקשיבים, והוא לוקח מקטרת, מתחיל לשים שם טבק לאט לאט בתנועות כאלה איטיות חושבות, עד שאחרי שהוא כבר מילא את כל המקטרת שלו בטבק, הוא מצביע אל הצדיק הזה שסיפר את הסיפור ואומר לו, תגיד, אכפת לך להדליק לי את המקטרת? טוב, כולם ככה מקשיבים, מתבוננים. אומר, בשמחה, מה שנקרא, טוב שלא בחר את הבן אדם הכי רחוק שהדליק לך את המקטרת. ניגש עד אליו, לקח לו איזה 10 דקות להגיע אליו, לקח לו את המקטרת, הלך למטבח, הדליק איזה גחל, מהגחל התחיל להדליק את המקטרת לאט לאט, וניגש עד לחוזה מלובלין. החוזה מלובלין לקח את המקטרת ונשם אותה, התחיל להבעיר אותה בעצם, עד שהטבק התחיל לדלוק שם. בזמן שהטבק דלק, ככה מספר האיש הזה שמספר את הסיפור, אז פתאום החושים שלו התערפלו לגמרי, של התלמיד. הוא לא שמע, הוא לא ראה, הוא לא הרגיש, אבל הוא ידע שבתוך האוזן שלו החוזה מלובלין אומר לו כמה מילים, והוא לגמרי יצא לכמה רגעים מהגוף שלו באותם מילים. ואז הוא חזר וחזר על הגוף שלו וחזר לעניינים. אמר, מאז אני בעצם פעם וכמה זמן כשאני רוצה לצאת מהגוף שלי, אני כבר יודע איך עושים את זה.
כשאני רוצה להיזכר בנקודה, אני יודע איך עושים את זה. יש רגעי השראה שאנחנו מסכימים לראות בן אדם שהוא מסכים, מצליח להתחבר ללבת האש שלו, ללב שלו ולאמת שלו, שזה נקרא לבת אש. הרגעים האלה זה בעצם רגעים רגעי השראה. זה רגעים שאני מסכים לקבל את המתנה שיש לבן אדם שלידי. זה רגעים שאני מסכים רגע אחד לצאת מהתפיסות שלי על החיים, איך אני תופס את החיים, מה האמונות שלי על החיים, כדי לגעת בנקודת אמת ממש, כדי להיות יותר חי, יותר אוהב, יותר רוצה. אני מאמין באמונה שלמה שיש לבת אש בכל דבר שאנחנו פוגשים. בכל דבר שאנחנו פוגשים יש לבת אש. אבל כדי להלהיב את הלבה הזאת, חייב שיש שם משטח של כנות, של ברית, של הסכמה, של הסכמה אמיתית. לא לפחד כלל.
פחד כלל, לא טוב, לא לא לא, לא לפחד כלל, והעיקר, לא לפחד כלל, לא לא לא, לא לא לפחד כלל, מה שיש שם ביני לבינך הוא גשר, גשר צר מאוד, ומה שיש שם ביני לבינך הוא גשר, גשר צר מאוד, והעיקר לא לפחד כלל, לא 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 לפחד כלל, והעיקר לא לפחד כלל, לא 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 לפחד כלל, גם הכנות גשר צר מאוד, גשר גשר צר מאוד, הכנות, הכנות, גשר צר מאוד, גשר, גשר, גשר צר מאוד, והעיקר לא לפחד כלל, לא, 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 לא לפחד כלל, גשר צר מאוד, גשר, גשר, גשר צר מאוד, תמימות הלב, גשר צר מאוד, גשר, גשר, גשר צר מאוד, והעיקר לא לפחד כלל, לא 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 לפחד כלל, והעיקר לא לפחד כלל, לא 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 לפחד כלל, וכשלבך נפתח היה שם גשר צר מאוד, גשר, גשר, גשר צר מאוד, כשלבך נפתח היה שם גשר צר מאוד, גשר, גשר, גשר צר מאוד, והעיקר לא לפחד כלל, לא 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 לפחד כלל, והעיקר
צר מאוד, גשר גשר, גשר צר מאוד. עולה עולה, גשר צר מאוד, גשר גשר, גשר צר מאוד. תודה.